רגילה. בית החולים איכילוב שבתל אביב נפתחה היום בפעם הראשונה מחלקה פסיכיאטרית. לפתחה הגיע גם שר הבריאות יעקב ליצמן, שאמר כי פתיחת המחלקה מהווה צעד ראשון ברפורמה בבריאות הנפש אותה הוא מקדם, שנועדה להגדיל משמעותית את מספר המיטות לאלו הזקוקים לאשפוז פסיכיאטרי. עד לעדכון שלנו, עכשיו הכל כלול עם סיוון כהן. להתראות.